בון אפטי, פיליפ. בון אפטי. מה אוכלים בסרילנקה? בסרילנקה איתנו אתם תהיו בבתי מלונות חמישה כוכבים, ובחצי פנסיון. אז כמובן בבוקר, בבלון, יהיה לכם את הבופה, בופה קונטיננטל, איפה אתם תוכלו לאכול כל מה שאתם אוכלים פה בארץ, חוס מחומוס, לא תמצאו חומוס שם, אבל תמצאו גם כן אוכל מקומי, ואני מאוד ממליץ על האוכל של סרילנקה. אוכל של סרילנקה זה שילוב של אוכל אודי ושל אוכל אסיאתי. מי שאוהב אודי ואסיאתי, זה יהיה טענו. ובערב, אותו דבר, בופה, בבתי מלונות חמישה כוכבים, גם שם תוכלו לאכול את מה שבא לכם, אבל לא לשכוח, אתם נמצאים באי. שם יש דג בשפע, יש פירות ים בשפע. אוקיי. ומה בצהריים? בצהריים בו אתם תהיו עם הנהג שלכם הפרטי, אז אם בוא נגיד שיום ראשון אתם רוצים לאכול בשר, אז הנהג ייקח אתכם למסעדת בשר, ואם למשל אתם רוצים לאכול דגיד או צמחוני, אז הנהג ייקח אתכם למקום הנכון. תסתכלו, שמים פה אורז עם ספרן, תראו מה זה, תראו איזה שירות. תראו איזה שירות שיוצא דופן. זה מה שנקרא חציל המקומי שלהם, רק הריח יוצא דופן. בסופו של דבר הכל יוצא דופן פה, אבל תסתכלו איזה שירות. ואנחנו במסעדה, איפה שמתי נסיים לאכול, הכל יעלה פחות מ-200 שקל לזוג. כולל שתייה, כולל הכל. וואו. וואו. And on this, the cut, the mutton. ופה זה בשר של כבש. חבל שאתם לא יכולים להריח איזה ריח טוב יוצא מהסצל הזה. אבל אולי בואו נדבר על המחירים. כי המחירים של מסעדות בסרילנקה, לא תאמינו חברים, מחיר הצעת, ארוחת צהריים במסעדה בקולומבו, בישיבה, לא בפיתה, איפה מגישים לכם גם מנה ראשונה, גם מנה עיקרית, גם מנה אחרונה, גם שתייה קלה, החל מ$3 לאדם. מה? $3 לאדם, שפה לא קונים כבר מסטיק במחיר הזה. $3 לאדם. אתם יכולים לעשות חיים בסרילנקה, לאכול כל יום במסעדות שונות, במחירים זולים מאוד, ותאמינו לי, סרילנקה היא מדינה יותר ממדהימה. סרילנקה היא מדינה חלומית. אז book now, see you, book now, see you, עד עכשיו ועכשיו. ביי ביי!